אמרנו 749, המבנה עדיין עומד. למה בדיוק הוא שימש? אני לא יודע להגיד, כי הוא לא נשאר. הוא לא נשאר. אבל ב-749 לכל המאוחר, המבנה הזה נהרס, וגם... זה לא נשאר ממנו כלום. 749, 18 בינואר 749, רעידת האדמה הגדולה, המכונה במקורות היהודיים רעש שביעי, או רעש שביעי. היה כנראה רעידת אדמה מאוד גדולה. אתם מכירים אותה ודאי מסקיטופוליס, בית שאן. את העמודים שהרים עליו קודם. הנה זה. זה. יש פה עמוד שיש. העמוד הזה, אתם רואים ממנו חצי מטר, הוא תקוע פה לעומק של 3 מטר. אנחנו חפרנו מאחורה וירדנו עד לעומק. זה מונוליט כאילו היה? כן, כן. ואתם יכולים לראות פה שורה של בלוקים לבנים. הם בשימוש משני. אלה הבלוקים המקוריים שעליהם עמדו העמודים של החצר. ושם בצד ימין רחוק אתם רואים עמוד גיר, שלדעתי הוא גם חלק מהעמודים של החצר. אז זה עוד קשור להשלמה של קודם, ואנחנו כאמור מתקדמים. 636 לספירה, המוסלמים כובשים את הארץ. במקורות של אותה תקופה מצא אהרוני שיש עדויות על כך שהם מפקיעים שליש מהבתים בטבריה. עכשיו, בחדר, מי שהלך לראות את הפסיפס שם, כדי להגיע לפסיפס הזה, אנחנו היינו צריכים לעבור חדר שלם מלא במפולות אבן, שזה היה מאוד חריג בחפירה כאן. הרוב מה שהיינו צריכים להזיז כאן זה אדמה, לא אבנים. החדר ההוא היה בעצם החדר היחיד שבו הייתה מפולת אבנים גדולה. לקח לנו זמן להבין את זה, והבנו את זה רק בדיעבד. ולכן אין לנו תמונות טובות של זה, אלא רק את התובנה, שמה שהיה שם זה היה כימרון. הגג לא היה גג עץ שקרס או נשרף או משהו כזה, אלא כימרון אבן. כשמסתכלים טוב בחדר, הוא נמצא פה מאחור, אתם לא יכולים לראות מכאן, רואים שם קשת, זאת אומרת במקור זה היה חדר מלבני עם קשת אחת במרכז שהחזיקה את הגג, ואחר כך הסבו את זה לכימרון, רואים את ההתחלה של ההתכמרות של הקיר, ובאיזשהו שלב, כנראה ברעש האדמה של 749, כל הכימרון הזה קרס. ועליו כבר נבנו דברים אחרים, ובגלל החריגות של החדר הזה, אז באמת אהרוני העלה את ההצעה שגם זה וגם יש שם ליד מסדרון הכניסה, יש משהו שנראה כמו אגן של מים. אנחנו יודעים שבכניסה למסגד חייבים לא רק ליטול ידיים, אלא גם לשטוף רגליים. וזה נמוך כזה, זה מאפשר בעצם שטיפה של הרגליים, ולכן אהרוני הציע את ההצעה שבעצם מה שאנחנו רואים שם זה חדר שהופקע לצורך מסגד. עוד אין מחרב, כי במסגדים הקדומים מאוד אין מחרבים. בהמשך ייבנה פה מסגד גדול אחר, אבל זה סיפור שנגיע אליו אחר כך. ואם ככה, זה אחד המסגדים הקדומים ביותר שאנחנו מכירים בעולם בכלל, בוודאי בארץ ישראל, ובוודאי בוודאי שבטבריה. חשוב מאוד בדברים האלה להבדיל בין עובדות לבין פרשנות, ואני משתדל להציג תמיד את הדברים, להגיד מה מצאנו ואיך אנחנו מבינים את זה. ועל פרשנות אפשר להתווכח. אפשר להתווכח, נראה לי, לא נראה לי, אבל אני מציג את הפרשנות כפי שאנחנו מבינים אותה. 749. 749 חרבו ערי צפון ארץ ישראל, סקיטופוליס, כבר לא סקיטופוליס, היא חזרה להיות בית שאן, כפי שהיא נקראה בערבית בייסן. היפוס, סוסיתא שנמצאת פה מעבר לכנרת, כבר עיר לא חשובה, ולא משקמים אותן. טבריה היא כן חשובה. למה? כי איפשהו סביב שנת 650 לספירה, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי ולא יודעים בדיוק למה, מחליט השלטון המוסלמי לשנות משהו במנהל של הארץ. כשהמוסלמים כובשים את הארץ, בשלב הראשון הם לוקחים את המנהל הביזנטי כפי שהוא, כולל הפקידים, כולל המטבעות, כולל הכל. עם הזמן הם הולכים ועושים שינויים, לא בבת אחת. אחד השינויים שהם לא עושים, הם לא משנים את החלוקה של ארץ ישראל לשני חלקים. פלסטינה סקונדה, פלסטינה פרימה, הם רק משנים את השמות. במקום פלסטינה פרימה הם קוראים לזה ג'ונד פלסטין, ובמקום פלסטינה סקונדה הם קוראים לזה ג'ונד אל אורדון, מחוז ירדן. והם משנים את ערי הבירה. במקום קיסריה הם בונים עיר חדשה בשם רמלה, עיר חדשה מאפס, בעשור השני של המאה השמינית, ובמקום סקיטופוליס בית שאן הם לוקחים את טבריה. עכשיו תשאלו אותי רגע, למה פה הם לא בונים עיר חדשה מאפס? לא יודע. לא יודע להגיד לכם, הם לוקחים את טבריה והופכים אותה להיות בירת הג'ונד, וזה
מזלם הגדול של תושבי טבריה במאה השמינית לספירה, ומזלם הבי של הארכיאולוגים. למה? כי בבית שאן, כשאתה חופר, אתה מוצא את הכל חרב, יש לך יופי של תמונה. אתה מוצא את כל העמודים על הרצפה והכלים והכל. כשאתה חופר את טבריה, של הרע של 749, אתה לא מוצא כלום. כי בנו את הכל מחדש. בנו את הכל מחדש. זאת אומרת, בא משה לג'ונד, אני עושה את זה עכשיו בצורה קצת ציורית, בא משה לג'ונד אל מהנדס העיר, מהנדס הפרובינקיה, ואומר לו, אוקיי, אתה זוכר את הארמון הישן שהיה שם שנהרס? אז אני לא רוצה אותו לבנות אותו מחדש, אני רוצה משהו אחר. מה אני רוצה? אני רוצה מסגד גדול במרכז העיר. מסגד יום השישי. למה מסגד יום השישי? כי לא בכל כפר יש מסגד. ביום שישי אנשים באים אל היישוב המרכזי, במקרה הזה אל טבריה, העיר הגדולה, ומתפללים במסגד. לכן מסגד יום השישי. הוא לא משמש ביום יום. הוא מאוד גדול, הוא מיועד להכיל הרבה מאוד אנשים, כמו תפילות יום השישי של הרמדאן. מגיעים אנשים מכל רחבי הארץ. אני רוצה מסגד, אני רוצה רחוב, זה יהיה הרוחב שלו. אני רוצה לאורכו שורה של חנויות, אני רוצה שזה יהיה הגודל שלהם. אני רוצה עוד קצת על הדברים אחרים שלא הכל שרד. ויש כאן בנייה מסודרת ושיטתית, זה לא בסטות. כשאני הגעתי לחפירה בנובמבר 2004, אנחנו חפרנו, אתם רואים את השזף שם? אנחנו חפרנו מהשזף בימינו, מזרחה, ומצאנו שורה של חדרים נורא מוזרים, אין להם פתחים. לא ברור, תופעה שמוכרת מהעת העתיקה ואנחנו מתקשים להסביר אותה ואנחנו מכירים את התופעה. מצאנו שורה של חדרים, בתוך החדרים האלה מלא שברים של כלי חרס, צבעונים, כל מיני דברים, מין מחסנים כאלה, כן? אבל מחסנים של מה? עכשיו אני מגיע איתכם לחודש מרץ 2005. חודש מרץ 2005 הרחבנו את החפירה מערבה. אתם רואים את המכונית שחונה שם? פני השטח היו בגובה של גלגלי המכונית עד העץ. אלה היו פני השטח. והתחלנו לחפור. התחלנו לחפור ואחרי יומיים גילינו שורה של חדרים לאורך המחסנים. ולחדרים האלה יש פתח רחב. ולכן קראנו להם חנויות. לכן נתנו לרחוב הזה את שם רחוב החנויות. שלחתי לכם בקבוצת המאמר מקדמוניות, המאמר שלי, בעצם זה שלי ושל אהרוני, אבל מכל מיני סיבות רק השם שלי מופיע עליו. לא משנה, זה קצת פוליטיקה של ארכיאולוגים. ושם יש תיאור של, ותמונות של מה שרואים כאן, ואני אתאר לכם עכשיו את מה שלא כתוב שם, את הדילמות, את הסיפורים שמאחורי. ואנחנו חופרים כאן, אנחנו נדבר אתכם שוב על חודש מרץ 2005, אנחנו חופרים כאן, עובדים איתנו חניכים ממכינת עמיחי, איזה 50 חבר'ה באים לתת עבודה, ובכל השטח שאתם רואים כאן, הכל היה מלא בערימות של אבנים, לא דווקא אבנים גדולות, אלא אבנים קטנות, אבנים קטנות, מלא מלא מלא, מפול של מלא מלא אבנים, ואנחנו חיפשנו את הרחוב, כי כבר הבנו שיש שורת מחסנים ושורת חנויות, הבנו שצריך להיות רחוב, רק לא הגענו אליו. וחיפשנו וחיפשנו והעמקנו פה ומקנו ולא הגענו. ואז ביום חמישי, ככה בסביבות 12, יום העבודה נגמר ב-1 וחצי, בסביבות 12, אני עומד פה למעלה, פחות או איפה שהעץ הקטן הזה, אני עומד למעלה, פתאום אני קולט מראה מאוד חריג. יזהר, שהיה קצת פיינשמקר ולא לכלך את הידיים, אני מאוד אוהב גם לסחוב מריצות וזה, אבל יזהר אמר, ארכיאולוג צריך רק לנהל את העניינים, ספרה לי מישהי שעבדה איתו בפרויקט אחר, כמה שנים קודם אמר, אני אוסר לכם להחזיק כלי עבודה, רק עיפרון ודף. ופתאום אני רואה משהו נורא מוזר, אני רואה את יזהר, הוא לא דיבר איתי, לא שם, פשוט ניגש, לקח מקושון קטן, הגיע הנה, ממש על, על המשבצת הזאת, חפר, נתן שתי מכות טק טק, והגיע לריצוף של הרחוב. שבוע שלם אנחנו מחפשים את הריצוף הזה, ויזהר בשתי מכות הגיע אליו, כי הוא מהניסיון שלו, ועם ההסתכלות שלו בשטח, הוא הבין שפני השטח עולים מצפון לדרום, הוא הבין שכאן יש סיכוי יותר טוב, שתי מכות, מצא את הריצוף של הרחוב.
זה כמובן נתן לנו הרבה מאוד אנרגיה, ואז גם יכולנו להכניס בשבוע שאחר כך, הכנסנו פה לעבודת טרקטור, כי הבנו שאנחנו סתם מפנים מפולות, ואין עניין לעשות את זה דווקא ביד. הכנסנו טרקטור, הטרקטור הוריד את כל המפולות, הגענו אל מפלס האדמה שחיסה את הרחוב, והגענו לריצוף של הרחוב, והנה יש לנו פה רחוב יפה, לאורכו שורה של חנויות, כל החנויות שכאן מעל הפסיפס חסרות, אנחנו פירקנו אותן. יש פה רצף של 13 חנויות, אותך מספרנו אותן מ-1 עד 12, אבל אז גילינו עוד אחת צפונה, אז קראנו לחנות 0, וכשהכנתי את הטיוטה לדוח הסופי, אז החלטתי שאי אפשר לעבוד ככה. לא, היה לנו 0, היה לנו מינוס. אז איפסתי את ה... זה מה שאהרון התכוון, איפסתי את הנושא, נתתי מ-1 עד 14, יש לנו פה 14 חנויות, 14 היא שמה, כשהן בנויות בדגם מאוד, מאוד דומה, וכל מדי פעם יש איזו תזוזה, החזית של פה, יש כמה חנויות שהחזית גם טיפה בולטת, שיש טיפה נכנסת, אבל רואים שזה משהו מאוד, מאוד שיטתי. מה עוד יש לנו בחנויות האלה? יש לנו הרבה מאוד ממצאים קטנים, משקולות מברונזה, לפעמים של כמה גרמים אפילו. הרבה מאוד כלי חרס. כלי חרס שאופיינים לאותה תקופה, אנחנו מדברים כבר על התקופה הבאסית, מדברים על כלי חרס צבעוניים, מזוגגים. לא, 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 זה רחוב שנבנה אחרי 749. הנה קצת דוגמאות לכלים מהסוג שמצאנו פה. הכלי בצד שמאל זה צלחת עם זיגוג. זיגוג זה אומר שמכסים את החרס, נותנים לו צביעה ראשונה, ואז מכסים אותו בזכוכית מותכת. זה דבר... באוניברסיטה העברית, החברה הייתה ביחסות של האוניברסיטה העברית, זה נמצא שם ומחכה לפרסום הסופי. אז יש לנו פה זיגוג. זיגוג זה משהו שמופיע החל מהתקופה הבאסית. אין זיגוג מהתקופה הרומית בארץ. בארץ. פה אתם רואים מה שאנחנו ארכיאולוגים קוראים פח, כמו... פקיד. לא פקיד, זה פח. זה פח. פקיד זה קטן ופח זה גדול. פי חף, לא פי חט, פי חף, ופח זה כלי מזיגה. לא אחסנה, את הנוזל מאחסנים בקנקן, ושם מעברים את זה לפח, שזה כלי מזיגה. היום אנחנו קוראים לדברים כאלה קנקן, אבל בארכיאולוגית קנקן זה כלי היחסון, ופח זה כלי המזיגה. במקרה הזה כל משבצת היא סנטימטר, אז אנחנו מדברים על קוטר של 7 סנטימטר, משהו כזה. זה יחסית קטן, זה משהו כזה, ויש גם יותר גדולים. נרות. עשרות רבות של נרות מהתקופה המוסלמית. כן, כן, כל מה שאני מראה עכשיו זה פוסט 749. נרות זה תמיד דבר מאוד חשוב, אני אספר לכם איזה סיפור. כשעשיתי תואר ראשון בירושלים, אז הייתי בקורס קרמיקה של התקופה ההלניסטית, קורס המיסטריאלי, 14 מפגשים, חצי מהם עסקו בנרות. לימדה אותו ארכיאולוגית בשם מלכה הרשקוביץ. היא הרגה אותנו עם הנרות, באמת לא הבנתי למה היא משגעת אותנו נר כזה ונר כזה ונר כזה. כשהגעתי לחפירה ראיתי והבנתי שהיתרון של נר זה שזה כלי קטן ומאוד מאוד מאותר, ולכן אתה מוצא שבר קטן ממנו, לא רק השפה כמו בכלים אחרים, בפח כזה, אם אתה מוצא שבר מהגוף זה לא עוזר לך בשום דבר, אתה לא יודע לתארך את זה. בנר, גם אם אתה מוצא שבר מהגוף, אתה יודע לתארך, ולכן זה כמעט כמו מטבע. זה מאוד מאוד חשוב. מצאנו גם הרבה מטבעות, מצאנו גם המון המון נרות. סתם ככה לסגור את הסיפור, לפני כמה שנים יצא לי להדריך פה קבוצה, איזשהו סיור של חברה לחקרת ארץ ישראל והעתיקותיה, פתאום אני קולט בקהל את מלכה. אני אומר לה, מלכה, את זוכרת שלמדתי אצלך? אומרת לי, כן, אומר לה, מלכה, עכשיו אני חייב להגיד לך תודה. זה לא אותה תקופה, אבל אצלך למדתי מה החשיבות של נרות, והנה, יישמתי את זה כאן. גם כלי ברונזה, זה גם כן סיפור מצחיק, הסיר הזה. את הסיר הזה, זה סיר עשוי מברונזה. את הסיר הזה מצאנו בחדר שכבר לא קיים היום, פירקנו אותו אחר כך, ובאחד הבקרים קוראים לי הפועלים בובו. היה פועל אחד בדואי מכפר סלמה. היה פנסיונר של מג"ב, אני חושב, או משהו כזה. בדואי בן 60. הוא עבד רק עם מקוש, רק עם מקוש. פתח את השטח, וכל השבאב הצעירים באו אחריו ופינו את האדמה. כולל גם ברמדאן. הם עבדו פה ברמדאן חודש שלם, לא כולם, חלק
ישבו בצד ואכלו, אבל הוא היה יושב בהפסקת בוקר, יושב ככה על כיסא בצל, גב זקוף, נח חצי שעה וחוזר לעבודה. והוא, העיניים שלו היו בקצה המקוש, לא שבר שום, עבד, זה כלי, המקוש הוא כלי כבד והרסני כאילו, יודע לעבוד עם זה בעדינות, באמת עוד לא ראיתי דבר כזה, הבוחסן, ויום אחד הוא קורא לי בובו, מראה לי, תראה, אני רואה בפנים סיר, אני מסתכל עליו ואני אומר, איזה פסה. זה הסירים הצבאיים האלה, הקומים, המצ'וקמקים, זאת אומרת, אני חשבתי שאני עובד בשכבות ארכיאולוגיות נקיות, בעצם אני חופר פה איזה בור אשפה צבאי או משהו כזה. אבל אחרי שקצת ניקינו, גילינו שזה סיר ברונזה מלפני 1200 שנה. וגם ממצאים קטנים מסוג אחר, בצד ימין אתם רואים כפתור עשוי מעצם, הקוטר שלו זה 3 סנטימטר, משהו כזה, אולי אפילו פחות, ובקבוקון זכוכית, אתם רואים גובהו 4 סנטימטר, זה בקבוקון ששמים בו בשמים ותולים אותו על הצוואר. זה לפני המצאת הדאודורנט, אז פשוט לוקחים, בחזלית זה נקרא צלוחית של פלייטון, לוקחים בעצם כלי קטן כזה, יחסית סגור, והולכים אותו והוא מדיף את הריח הטוב. אז זה דוגמה לממצאים קטנים, וגם המשקולת הזו, היא דווקא משקולת יחסית גדולה, אותה מצאנו דווקא פה למעלה. כמו משקולת... היום אנחנו קוראים לזה לב, כן, זה לא אומר שזה. משקולות גם מוכרות מהתקופה הזאת. זאת משקולת יחסית גדולה, אותו שלה זה 3 סנטימטר, אבל יש פה גם משקולות קטנות שמשקלן הם גרמים בודדים. והגרמים הבודדים האלה יכולים ללמד שמה שמכרו כאן היה משהו שמוכרים אותו בגרמים בודדים. אתה לא מוכר בשר בגרמים בודדים, ומצאנו פה הרבה עצמות. כשנצא אחר כך, נלך פה ברחוב, אפשר לראות, בפתח של אחת החנויות יש בור עגול, שיצאו מתוכו 7 דליים מלאים בעצמות מפויחות. זה היה איזה מין מטפונה כזה. על חלק מהעצמות רואים שהן חתוכות. זאת אומרת, היה פה גם שוק בשר. מכרו פה גם בשר. איזה בעלי חיים? לא קשרים. קשרים. קשרים, כן. קשרים. תכף אני אגיע לעניין של הזהות האתנית. אני לא זוכר אם מצאנו פה גמל, אבל פרות וכבשים בעיקר. וקצת דגים. לא חזירים. לא מצאו בו חזיר, אבל... זה מוסלמים. גם מוסלמים לא אוכלים חזיר, אז מבחינת זאת זה לא עוזר. אבל מכרו פה גם לא בשר בקילו, אלא מכרו פה כנראה, לא יודע, בשמים וכל מיני... תבלינים, דברים כאלה. כן, תודה, זו המילה שחיפשתי. אז בואו ננסה להבין מה זה השוק הזה, ואני אחזור לסיפור שאהרוני התחיל. אני זוכר את הסיפור קצת אחרת. אהרוני סיפר את הגרסה שלו, עכשיו אני אספר את הגרסה שלי. אנחנו עבדנו כאן במרץ 2005. החפירה הגיעה פחות או יותר עד הקו הזה, עד קצה הריצוף. פחות או יותר. בנובמבר 2005 עמדנו יום אחד, כמו שאהרוני סיפר, אחרי צהריים, התייעצנו, ויצא, עד כמה שאני זוכר, יצא שהם עמדו עם פניהם מזרחה ואני עמדתי עם הפנים מערב. תוך כדי שאנחנו מדברים, פתאום אני קולט בחתך של כל המפולות וכל דברים, אני קולט איזה אבן, משהו שנראה לי אולי כמו התחלה של אבן בנייה, אומר להם שנייה, לוקח מקושון קטן, ניגש אל החתך, קצת נותן כמה מכות ומוצא אבן בנייה. איזר היה מאוד מרוצה ואני התבאסתי. למה איזר היה מרוצה ואני התבאסתי? איזר היה מאוד מרוצה כי הוא ציפה למצוא קיר גדול שיסגור את כל המכלול הביזנטי. וברגע הראשון, בשלב הראשון הוא חשב שהקיר הזה הוא קיר ביזנטי, והוא אמר, הנה, יש לי פה את הקיר הסוגר של הארמון הביזנטי. למה אני התבאסתי? כי בין העונה של מרץ 2005 לעונה של נובמבר 2005, אחרי שהבנו שיש לנו פה רחוב של חנויות, הלכתי לספרות ומה אפשר למצוא. יש 3 כרכים עבים כאלה, ארץ ישראל בתקופה המוסלמית הקדומה, כתב משה גיל, כבר נפטר, כמו שאני יודע, חוקר מאוד מאוד חשוב, אולי החוקר הישראלי של התקופה המוסלמית הקדומה. והוא פשוט, ב3 כרכים, בכרך אחד הוא מספר את מה היה, ובשני הכרכים האחרים הוא מביא מלא מקורות, חלקם במקור בערבית, חלקם במקור בעברית, פשוט לקט של כל המקורות האלה. בכרך השני הוא מביא מכתב משנת 1023 לספירה. ובמכתב הזה, המכתב הזה זה בעצם חוזה על רכישה של חנות בשוק בטבריה, שנקרא שוק היהודים, והחוזה גם אומר שהחנות הזאת נמצאת בצד המערבי של שוק היהודים.
ואני אמרתי, רגע, אולי מצאנו את שוק היהודים, יש לנו את הצד המזרחי, צריך למצוא את הצד המערבי. כשהתגלה הקיר הזה, והסתבר לנו שזה קיר אחיד, לא שורה של חלונות, של חנויות, אז אני יכול להגיד בוודאות, זה לא שוק היהודים. כי לשוק היהודים יש חנות, יש חנות בצד המערבי. איפה שוק היהודים של טבריה של שנת 1023 לספירה? לא יודע. איפה הוא לא? הוא לא פה. כן, בסדר, אבל זאת אומרת גם איזה שאין חזיר זה יכול להיות גם מוסלמי. אז עכשיו בואו נדבר רגע על זהות של האנשים. מה אנחנו עוד יודעים על טבריה של המאה העשירית והאחת עשרה לספירה? התקופה שטבריה מגיעה לשיא גודלה. שיא גודלה, היא משתרעת מחמי טבריה בדרום, ברצף אחד ארוך, עד מה שנקרא היום גן העיר, איפה שהדוכני פלאפל. רצף אחד ארוך. זה טבריה העתיקה בשיא גודלה. גם בתקופה הרומית והביזנטית היא לא הייתה כל כך גדולה. בתקופה המוסלמית, המוסלמית הקדומה, תקופה הבאסית, אחרי 750, כשטבריה היא בירת הצפון, היא מגיעה לשיא גודלה, ושיא חשיבותה באזור. זאת אומרת, היא לא רק חשובה ליהודים, אלא חשובה בכלל, היא מגיעה לשיא גודלה. אבל היא גם חשובה ליהודים. יושבת כאן ההנהגה היהודית, זה כבר לא הסנהדרין, זה גאוני ארץ ישראל, ויש מאבק איתנים בין גאוני ארץ ישראל לבין גאוני בבל על הבכורה. מי הקהילה היהודית החשובה? זה לא דוגמה כל כך דומה, אבל קצת אולי נניח ישראל וארצות הברית של היום. בסדר? שתי הקהילות היהודיות המרכזיות. מי הקהילה המובילה? מי הקהילה שהיא הקהילה היהודית הבכירה? אולי משהו דומה. בתקופת בית שני יש לנו את הקהילה היהודית הגדולה בבבל והקהילה היהודית הגדולה במצרים. במצרים היא קצת ירדה. ארץ ישראל היא הקהילה המרכזית. ויש מאבק. יש מאבק בין שתי הקהילות האלה. מי שתקע את המסמר האחרון בארון של ארץ ישראל היה רבי סעדיה גאון. רבי סעדיה פיומי נולד בפיומי שבמצרים. ב-920 פחות או יותר הוא עובר לבבל. מתמנה לראש ישיבת סורה בבבל, והוא זה שהוא גם נלחם בקראים, שנדבר עליהם אולי אחר כך, וגם נלחם בגאוני ארץ ישראל, והוא בגדלותו בתורה ותקיפותו בעצם לוקח את הבכורה לבבל. על מה המחלוקות העיקריות? מחלוקות למשל על מי קובע את הלוח, את לוח השנה. ובכלל, כאילו, אם יש מנהג כזה ומנהג כזה, מה עושים? אתן לכם דוגמה למשהו שגברה ידה של בבל. יש לנו על לוח השנה היהודי, חג שנקרא שמחת תורה. בבית הכנסת בשבת קוראים קטע מהתורה, ובמשך שנה עוברים על כל הרצף. פרשת שבוע. זה המנהג הבבלי. המנהג הארץ ישראלי זה פרשות קצרות יותר, והסבב הוא פעם בשלוש שנים, שלוש וחצי, יש כמה שיטות. אנחנו היום כולנו נוהגים את המנהג הבבלי. למה זה קורה? זה קורה כי סעדיה גאון כופף את היד לכולם. זאת אומרת, הוא באמת היה גדול בדורו, בלי לנקוט עמדה, אבל תחשבו למשל על, לא יודע, בן גוריון, אהרון ברק, זאת אומרת, איינשטיין, אנשים שהיו הגדולים בתחומם, וגם אם אנשים חלקו עליהם, קשה מאוד לחלוק על מישהו כל כך תקיף. רבי סעדיה גאון מתאר, כשהוא עובר ממצרים לבבל, הוא מבקר בטבריה. הוא שוהה בטבריה כמה זמן, והוא מספר שיום אחד, הוא רוצה להראות כמה אנשי טבריה דייקו בלשונם, אז הוא מספר על אימא אחת שקוראת לבן שלה לאכול. ולבן קוראים גד. גד. עכשיו, בגד כפת בראש מילה, נכון? אבל אם הגימל זה לא בראש מילה, אז זה גימל רפה, נכון? אז כשזה בראש מילה, היא קוראת לו גד, גד, או יש כאלה שאולי הם אומרים זה ג'אד, כי התימנים מבטאים גימל לדגושה ג'ה. היא קוראת לו ג'אד, ג'אד, והוא לא עונה לה, ואז היא מתעצבנת, היא אומרת לו יגד, בוא כבר הביתה, אבל כשאומרים יגד, אז זה כבר לא בגד כפת בראש מילה. אז כשהיא אומרת יגד, אז היא אומרת, אז אם קודם היא אמרה גד, אז עכשיו היא אומרת יג'אד, ואם קודם היא אמרה ג'אד, אז עכשיו היא אומרת יגד, אבל אפילו תוך כדי הזה, היא מקפידה בלשונה, והוא מציין את האנקדוטה הזאת כדוגמה לשליטתם בעברית של אנשי טבריה, ואנחנו נחזור לזה בהמשך, לעניין של הניקוד הטברני והשליטה ברזי העברית. נשמע לי באמת יותר הגיוני.
אז זה הרחוב, זה הרחוב, והרחוב הזה ממשיך לחיות גם כשיש פה כל מיני שיטפונות שמכסים אותו בבוץ, עם כל מיני קוד, פשוט חיים על זה, מרימים קצת המפלס של החנויות. ראיתם את הדברים שמצאנו בחנויות? באחת החנויות, כאן מצאנו מטמון קטן של מטבעות. איזה מטבע, בוא נראה שאתה את התמונה שלו. אנחנו כמעט לא מכירים את רמלה של אותה תקופה, כי המבנים עצמם לא שרדו. הנה, המטבע הזה. המטבע הזה, מה רואים על המטבע? זה שני צדדים של המטבע. שני צדדים של המטבע. צד אחד אנחנו רואים דמות של אדם שהפנים שלו מחוקות, וצד שני כתוב לנו ביוונית, איזו חריסטו בזילאו בזילאי. איזו זה ישו, בעברית ישו, ביוונית איזו, זאת אומרת ישו זה לא ראשי תיבות עם מחשמו וזכרו, אלא זה פשוט קיצור של ישוע, איזו, חריסטו המשיח, בזילאו בזילאי, מלך המלכים. ישו המשיח מלך המלכים. איך אנחנו יודעים שזה ישו? אתם רואים שאין לו פנים, והרי ישו הוא הבן של אלוהים, ולאלוהים אין דמות, אז הבן שלו נראה כמו אבא, אין לו פנים. לא, סתם, לא בגלל זה. פשוט הפנים, אין לה נוצרים בעל צייר, זה הפנים של ישו. פשוט זה החלק הבולט של המטבע, וזה נשחק. המטבעות האלה הן מטבעות שהוטבעו בסדרה מיוחדת, שהוטבעה במאה ה-11 לספירה בקונסטנטינופול, לכבוד המילניום. 1,000 שנים להולדתו של ישו, מטבעות כאלה התגלו בארץ כמעט אך ורק בטבריה. את המטמון הגדול גילה איזר הירשפלד בחפירה שלו ב-1989 פה במכון הטיהור. אנחנו מצאנו כאן מטמון של 5 מטבעות. יום אחד אני נכנס לאיזה חנות בשוק של טבריה לחפש תבלינים או לא זוכר מה, ואני רואה שם מטבע כזה. אני שואל את האיש, תגיד, זה אמיתי? אז הוא אומר לי, כן, אומר לו, ומצאת את זה פה בטבריה? אז הוא אומר לי, לא, במקום אחר. אז, ואני יודע שמטבעות כאלה התגלו בארץ רק בטבריה. שאלת אותו כמה זה עולה, הוא אמר לי 250 שקל, אמרתי לו, תודה רבה. אבל יש תודה גם... תודה כן או תודה לא? מה זה? תודה כן או תודה לא? תודה לא, אני לא סוחר, אני לא סוחר בעתיקות. תחליט, או שאתה ארכיאולוג או שאתה שודד עתיקות, אי אפשר ביחד. אז המטבע הזה התגלה פה מטמון קטן של המטבעות האלה, ו... עוד מטמון של מטבעות שגילה אהרוני, אהרוני ניהל את החלק הצפוני של הרחוב, והוא גילה, אתם רואים כאן כלי, פקיט, כלי בערך בגודל הזה, מלא במטבעות. הוצאנו את זה מהשטח, עשינו איזה ניקוי, ואז צילמתי את התמונה הזו. 100 מטבעות, 98 אני חושב, 100 מטבעות מכסף, רובה מארץ ישראל, אבל יש פה גם אפילו מטבע אחד מפרס. מטמון, מימי ה-11 לספירה, מישהו הטמין את זה ברצפה של החנות, ולא חזר לקחת. אתם מבינים שאם הוא לא חזר לקחת, זה לא כי הוא שכח מטבעות כסף, זה מאוד יקר, זה היה שווי באותה עת, זה היה בטח 2,000 שקלים, במושגים שלנו. הוא לא חזר לקחת, כי כנראה שקרה משהו, יכול להיות שהיה איזשהו שיטפון וכיסה את זה, והוא עצמו נהרג או ברח או לא יודע מה, 1,001 דברים, והמטמון הזה נשאר באדמה עד שאנחנו גילינו אותו. אז הנה לכם קצת את הדברים שהתגלו פה בחנויות, ולהראות לכם את העושר של החנויות ברחוב החנויות של טבריה. אז הבנו את השינוי הדרמטי שקורה פה אחרי 749 לספירה. איך אנחנו יודעים לתאריך את זה 749? מאוד פשוט. בכל מקום שהגענו אל הרצפה מקורית, חפרנו אותה, מצאנו, לפעמים זה רצפת אדמה מודקת, אז זה לא שאתה יכול להגיד כאילו הרמתי את הרצפה וחפרתי מתחתיה, אלא הסרתי את שכבת הרצפה. במילוי שמתחתיה מצאנו מטבעות, וזה בדוח הנומיסמטי זה כל הזמן חוזר. אמצע המאה השמינית, אמצע המאה השמינית, אמצע המאה השמינית. אז אני שואל את עצמי, מה קרה באמצע המאה השמינית, שצריך לעשות פה איזה בנייה כזאת, ואני לוקח את האירוע ההיסטורי המוכר של רעש האדמה, ואני לא חושב שרעש האדמה זה תמיד פתרון להכל, אבל במקרה הזה יש לי פה אירוע היסטורי, רעש שאנחנו מכירים אותו בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, ואת התיארוך, ואת ההבנה שטבריה היא עיר חשובה, כל זה אני בונה את הסיפור שאמרתי לכם בהתחלה, בא מושל ואומר, אני רוצה
ריפרש, ריסטארט לכל מרכז, עשו לנו ריסטארט למרכז העיר, עכשיו צריך לעשות ריפרש, עכשיו צריך להתקין את תוכנת ההפעלה החדשה, ואני רוצה שכאן יהיה רחוב. וזה רחוב החנויות של טבריה. שלחתי לכם בקבוצת וואטסאפ את המאמר מגיליון של קדמוניות 162, שהוקדש כולו לטבריה. יש שם מאמר ששולמית מילר על המבנה הביזנטי שם, היא מתייחסת אליו כאל וילה. בעניין הזה אנחנו חלוקים, אני חושב שזה ארמון. מאמר שלי, זה הולך כרונולוגית, מאמר שלי על רחוב החנויות, ומאמר של קטיה ציטרין שחופרת פה עכשיו על, על המסגד. אנחנו ניגש, נראה את המסגד, ואז גם אני אדבר על נקודות המחלוקת. כן. מה הסיבה של העלייה של הרחוב? פני השטח. מוציאו את קדמוניות מספר 162 לפני שנה וחצי מאלה. זה המאמר שתכף אני אשלח לכם. הרי אני אשלח לכם קישור. יש גם הרבה קבלים, זה הרגיע חדמי. למה? כי אירן ואני כתבנו שם מאמר ביחד, וקיבלנו רמז כזה עובי, ששמי לא ייזכר בחוברת. לא, זה לא היה בכלל רמז. זה היה כתוב במפורש. זה היה כתוב מאוד במפורש. זה היה מנוסח ככה, אורח לא מביא אורח. וגם אמרו לנו שאם אנחנו נמשיך בדרך הזאת, אז המאמר שלנו הוא לא טוב. מה הקשר? וככה אמרו, נכון? כתבנו, שכתבו לנו שאנחנו מציירים את העיגולים סביב החץ. אבל אנחנו למדנו בחוגים לארכיאולוגיה שתמיד טוב מאוד לחזור לחופר. כמו שהחופר אכל אדמה וקירות ומטבעות וממצא, אף אחד לא אכל, וכל יתר הפרשנים, לפעמים הם אפילו לא היו בסביבה של החפירה, והם יודעים הכי טוב. אמר על זה, 1, 2, 3, זה לא עובד. דבר. 1, 2, יעבוד, טוב. מורנו הדגול זאב ספראי, הוא אומר על כל מיני מלומדים מחוץ לארץ, שהם אפילו עברית לא יודעים, והם כותבים על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. בקיצור, במקום שיהיה קדמוניות, אני הוצאתי קדמוניות. לא, שומע. תביא אחד. זה קרוב אליך. הוצאתי קדמוניות משלי, תדעו לכם, גם כתבתי את זה במבוא. אין היום יותר, אי אפשר אף אחד לסתום לו את הפה אם הוא רוצה לדבר. אם הוא לא רוצה, הוא רוצה להרגיש קורבן, בסדר, אבל אם הוא רוצה לדבר, הוא יכול לדבר על נייר כרומו, יפה מאוד ומבריק, והוא יכול לכתוב שם מה שהוא רוצה, אפילו שטויות אם בא לו, זה לא עולה לאף אחד שום דבר חוץ מלו, וכמובן שאם הוא גם משווק את החומר שהוא כותב, אז הוא מחזיר את ההשקעה. ויש היום עוד שיטה נפלאה, אני מציע לכל מי שמכם כותב שירים למגירה, והוא מתדפק על דלתות תוצאות הספרים שעושות את המוות לבני האדם, אז בשביל זה יש גיוס המונים, עושים הדסטארט, זה כל כך פשוט, שזה פשוט מצחיק כמה שזה פשוט, מגייסים את הכסף והכל בסדר, אני לא צריך את חברה לחקירת ארץ ישראל, ולא את הגלימה שהיא נותנת, זה רציני. וערן, אני לא יודע אם הוא כבר סיפר לכם, אבל הוא בוודאי יספר לכם, שזה לא גלימה לשום דבר. אני אתן לכם רק דוגמה אחת קטנה, ואז מי שירצה לקנות את החוברת, היא עולה 50 שקל. יש מלומד גדול, מגדולי המלומדים שלנו בימינו, שהוא כתב על טבריה במעבר לתקופה המוסלמית. הוא כתב על כל הארץ, בית שען, פה, שם, גם על טבריה. והוא כתב את זה בקדמוניות. קדמוניות זה יד בן צבי. זה לא הוצאת משפחת המיטאי במתת. הוא כתב שם שטבריה שוכנת ממערב להר ברניקי וממזרח לכינרת. לפי דעתי, אם הדבר הזה היה מתקיים, היא הייתה טובה תכף ומיד. אבל מה? לא ראיתי אף פעם שמישהו העיר על זה. אנשים, האורחים קוראים את זה, והלקטורים שבודקים קוראים את זה. הוא כתב שם באותו מאמר, בדף ממול, שהמסגד הגדול נמצא מדרום למרחצאות. תראו, איפה צפון? תראו לי צפון. שם צפון, בחרמון. הנה המרחצאות פה, מתחת לגג הזה של השכחת אסבסט. והמסגד הוא פה. אז איפה הוא נמצא? המסגד הוא מצפון, לא מדרום.
אבל מה, אני הר סובל הכל, אני ראיתי שטויות שאתם לא יכולים להאמין שכתובים, וגם אני בוודאי תמצאו אצלי שטויות. אחד כתב בחוברת של אוניברסיטת תל אביב, שמצבת מישה התגלתה בצידון, בדיוון. אנוכי מישה מלך דיוון, מישה דיווני, בדיוון. צידון ודיוון זה בערך כמו בוסטון ולוס אנג'לס. ובאותה חוברה, מה? דיסלקציה. יש תירוץ. אז באותה חוברה הם כתבו שהחופר הגדול מההיברו יוניון קולג' בתל דן זה אברהם גורן. לא יודע למה גורן, בירן גם שם יפה. יש לי אוסף שלם של שטויות. אז אני אומר, שטויות, אני יכול להדפיק, קניתי את כל המלאי, כי איזר מת ולא היה מה לעשות עם כל הציוד. אז אני קניתי מאבא שלו, ששרד עוד קצת, את כל המלאי, ואני מוכר לכם במחיר עלות, ב-30 שקל כל חוברת כזאת, ויהיה לכם לקט מקורות על טבריה. עכשיו, אני לא נעלב, אם אף אחד לא יקנה, אתה עדיין הולך הביתה עם חיוך, כי נהניתי נורא, במתת 6 מעלות ופה 22. אבל אם תקנו, הכסף הזה בסופו של דבר, אחרי שהוא מכסה את העלויות של ההפקה, הוא הולך לטובת אלטה, אזרחים למען טבריה הקדומה. זה לא מקרה שנקי פה, היה פה ערימות השפעה לא נורמליות. וההסביעה מרוססת והשטח נקי ושומרים עליו, זה לא מקרה וזה לא פעילות, כמעט שלא פעילות של העירייה או של רשויות איזשהם. קצת רשות העתיקות עוזרת לנו, יש שם המנכ״ל חדש, מטטה טוב, אבל בעיקרון זה אלטה, עושים את העבודה השחורה, להתכפף ולאסוף את ההשפעה פה בכל מקום, ולהכשיר את האתר לקבוצות כמוכם שעדיין אוהבים את הארץ. אז 10 דקות, אני מבקש, אל תבוא עם שטרות של 200, כי אין לי, לא... אחד, לך הסכמתי. לך הסכמתי, אבל אם תעשו ביניכם, נו, הנה. הוא האיש שפתח בפני את הדלת לארכיאולוגיה של השדה. לקח סטודנט בסוף שנה א', נתן לו 50 חופרים, אמר לו יאללה, קדימה, קפוץ למים. אני חייב לו הרבה. ודבר אחד מאוד חשוב למדתי מאיזר. כשאני הייתי מדריך בבית ספר שדה סוסיא, התפרסם מאמר בכתב עת מאוד חשוב בשם קתדרה, שבו איזר טען שהאיסיים ישבו בעין גדי. ולא בקומרן, והוא טען שקומרן הייתה סתם חווה של עשירים או משהו כזה. ועל המאמר הזה היה מאמר ביקורת של ארכיאולוג, עמו זיכרונו לברכה, דוד עמית. מאמר ביקורתי בצורה בלתי רגילה. את דוד עמית הכרתי באופן אישי כבר אז, וכשקראתי את המאמר הרגשתי שיש פה יותר מאשר מחלוקת אקדמית. יש פה משהו אישי. אנחנו מכירים את זה הרבה בכל התחומים וגם בארכיאולוגיה. יש פה משהו אישי. ואז יום אחד דוד עמית הגיע לבקר אותנו פה בחפירה. והסתבר לי שאחרי מלחמת יום כיפור, כשדוד עמית היה, אגב הוא קיבל צל"ש במלחמת יום כיפור בסואץ, ודוד עמית היה מנהל של בית ספר שדה כפר ציון, ואיזר הגיע אליו כארכיאולוג צעיר, והוא היה ארכיאולוג של בית ספר שדה, והם נשארו חברים טובים עד היום. מה זה עד היום? שניהם נפטרו. אני זוכר את ההספד של דוד בלוויה של איזר, הרגישו עד כמה הם היו חברים טובים. ופתאום אני רואה את שתי הדמויות, שהכרתי את שתיהן קודם מהגיליון של קתדרה כמחלוקת מאוד מאוד חריפה, ופתאום גיליתי שהם חברים ממש טובים. חברים ממש טובים, ואני זוכר את הדיונים שלנו אחרי צהריים עם איזר, שאיזר אמר כל מיני דברים, ואני אמרתי לו, איזר, אתה לא יכול להגיד דבר כזה. גם כן, מי אני? פישר. אמרתי תואר ראשון והוא כבר פרופסור, ואמרתי לו, איזר, זה לא הגיוני. אז איזר אמר לנו, אני חושב בכל. בסדר, אז אפשר גם לשנות את דעתך, אפשר לדון על הדברים, ולפעמים הוא היה מסכם את הדיון ואומר, בוא נסכים על זה שאנחנו לא מסכימים, או בוא נסכים על זה שאנחנו לא מבינים. ומאיזר למדתי שאפשר להתווכח, אפשר להישאר גם חברים. וגם עם אהרוני, שהוא שמאלן עוכר ישראל, אנחנו חברים טובים, ממש. ואפשר לא להסכים. ומה שאני רואה... הוא היה מבני עקיבא מגוש עציון. הוא היה איש דגול. 4 שעות היו ההספדים בלוויה שלו. 4 שעות. מי לא דיבר בשבחו? והוא היה גיבור להציל חיילים
בקרב המטופש בסואץ, שנכנסו לכבוש את העיר על זלדות. הוא באמת היה איש מי... ויזהר, הוא היה מהשומר הצעיר באשקלון. הוא גדל בשמאל, ואם תקראו, הוא כתב הרבה ספרים, ספרים בלטריסטיקה. אז תראו שנושבת שם רוח שמאל. אבל אני ודוד דמית היה לנו קונפליקט עד לב השמיים, ונשארנו חברים. וזה אולי משהו שקצת חסר לפעמים באקדמיה הישראלית, היכולת להפריד בין הדברים, והיכולת ל... כן, זאת אומרת, כשרוני ואני כתבנו את המאמר, אז זה באמת הגיע לאיזשהו סף... הכל זה רק לטובה, כי... כן, אבל בסוף... הנה, אנחנו אומרים את דעתנו, ואפשר להתווכח, לא חייבים להסכים. הבאתי בפניכם את הממצאים, הבאתי בפניכם את הפרשנויות, לא חייבים להסכים. אני רוצה להראות עכשיו דוגמה קצת לדינמיקה של הארכיאולוגיה, וגם על איך שפרשנויות יכולות להשתנות. העובדות לא משתנות, אבל הפרשנות יכולה להשתנות. אומרים על ארכיאולוגים שההווה שלהם קבוע ורק העבר משתנה כל הזמן. סליחה, העתיד שלהם קבוע ורק העבר משתנה כל הזמן. אז זה לא כזה נכון, וכל הכותרות בוויינט שהתגלה ממצא שמשנה את כל הדרך שבה הסתכלנו על שלוש נקודות, זה קשקוש, זה לא עובד ככה, אבל פה ושם יש תיקונים ויש... יש כוונונים ודיוקים, וגם כאן אני רוצה רגע להראות לכם דוגמה לעניין הזה. אני מודה לארוני על כל מפעלותיו בטבריה, וגם שהתארח ובא והביא את החוברות. עוד מילה אחת. מי שילך בהדסטארט וייכנס בהדסטארט ויתרום דרך ההדסטארט לפרויקט, יש לו אופציה לקבל ספרי ילדים, ואני באבונותיי כותב ספרי ילדים מאוירים. אז אני אשלח גם קישור להדסטארט, נכון? שלחת לנו אותה. זה לא פוליטיקלי קורקט, יש שם מילים גסות, אבל... נכון, שלחת. ורן יעיד שזה עובר. אני מעיד שיש שם מילים גסות. אני מקבל כל פעם עותק מהמהדורה הראשונה. אני אשלח מהקבוצה קרדו, מזרחית לקרדו, רואים פה מלא אומנות. אנחנו רואים כאן ארבע שורות ארוכות של... לוחות אבן גדולים, שעליהם היו בנויות אומנות. אמר בצלאל רבני, זה שוק. זה השוק של... וככה כולם קראו לזה, השוק של טבריה. רומי ביזנטי. ב-1974 מתחיל פרופסור גדעון פרסטר, ימים פרופסור באוניברסיטה העברית, נפטר לפני כמה זמן, עושה חפירה בטבריה, חושף את השער הדרומי, ומגיע גם לכאן, הוא לא חפר כאן, אבל הוא הראשון שבעצם אמר, זה לא שוק, זה מסגד. איך המסגד הזה בנוי? תסתכלו בבקשה, אתם רואים פה וושינגטון גבוהה וקטנה, תסתכלו על העץ הקטן, ממנו שמאלה רואים פתאום איזה מין במה כזאת מאבן, במה אחת קצת רחוקה מאיתנו, ובמה קרובה יותר שהשתמרה פחות טוב. רואים פה שתי במות כאלה, אבנים המסוטטות, הגדולות, אבל גדולות. מה ש... עכשיו, עוד דבר, אני רגע אזוז, ואז אתם תבינו. בסדר, אתם לא צריכים לזוז, אני אזוז. אני עומד על במה נוספת, בסדר? שרואים רק את הבסיס שלה. אחד, שתיים, שלוש, ועוד ארבע מאחוריי. ארבעה ריבועי אבן גדולים, ובאמצע עוד מלא לוחות בזלת קטנים. מה בעצם יש כאן? פרסטר היה הראשון להציע את זה, ומי שפתחה את הרעיון הזה הייתה קטיה ציטרין, שהיא ארכיאולוגית בזן די נדיר, היא מתמחה בתקופה המוסלמית. אין הרבה ארכיאולוגים בארץ שההתמחות שלהם זה התקופה המוסלמית. גם יודעת ערבית, במבטא פורטוגזי כבד, היא עלתה מברזיל. אם תשמעו אותה פעם, זה בהתחלה נשמע נורא מצחיק, היא אמרה לי פעם, אני יודעת שכשאני עולה לדבר בכנס, הדבר היחיד שאנשים חושבים עליו בחמש דקות הראשונות של ההרצאה, זה מה זה המבטא הזה. אז יש לה מבטא פורטוגזי, והיא באמת, אני חושב שהיום היא הארכיאולוגית המובילה בתחום של התקופה המוסלמית. לא שאני מסכים עם הכל, אבל... צריך לתת באמת את ההקשר. ואחרי שאיזר נפטר, קטיה החליטה להתלבש על המקום הזה, והיא
היא חפרה, היא לא חפרה כאן, מכיוון שהאזור הזה כבר נחפר. היא חפרה את ההמשך, ובעצם מה שקטיה הוכיחה, ואני חושב שזה מוסכם היום על כולם, שאנחנו רואים פה מסגד קצת מוזר. למה הוא קצת מוזר? כי במקום... אני אסרטט את זה רגע. אני לוקח את התוכנית הבזיליקטית הבסיסית, זאת אומרת של מבנה שמחולק עם שורות של עמודים. יש לנו פה ארבעה ריבועים גדולים והרבה שורות של לוחות אבן. משהו כזה. רבני חפר את כל זה והוא אמר זה שוק, יש פה מלא מלא עמודים, מבנה מקורה מלא מלא עמודים. אבל על הרצפה התגלו שרשראות ארוכות מברונזה ושברי זכוכית. קטיה חפרה את החצי השני וגילתה פה את אותו דבר. בעצם היא אומרת דבר כזה, אתם מסתכלים פה על מסגד, אלה הקירות שלו, שהוא מבנה רוחב ולא אורך. זאת אומרת, אנחנו רגילים לחשוב על בתי תפילה כעל משהו אורכי. אתה נכנס וככה. הוא אומר, לא, צריך להסתכל על זה בצורה הזאת. ולמה היא כל כך התלהבה מהעניין? כי אנחנו מכירים מסגד כזה. יש מסגד מאוד מאוד חשוב, יכול להיות קורדובה. המסגד ברמלה, המסגד הלבן ברמלה הוא כזה. המסגד הגדול בדמשק. המסגד הגדול בדמשק הוא בעצם בזיליקה רומית. במקור זה היה ככה, והמוסלמים, מכיוון שהם מתפללים דרומה, אז הם שינו כיוון. ואז הם הכניסו למרכז הבזיליקה, הם הכניסו את מה שנקרא טרנספט, שמו ארבע אומנות כאלה גדולות, ובעצם יצרו מצב שהם מתפללים לרוחב המבנה. וקטיה אמרה, הנה כאן אותו דבר, המורה שלה, מרים רוזן איילון, טענה שגם מסגד אל-אקצה המקורי גם היה בנוי ככה. לקחו את ה... את מה שנשאר מהסתיו המלכותי של הורדוס, שהוא בציר מזרח-מערב, ונכנסו פנימה ומתפללים בו דרומה. אז היא אמרה, הנה, עשו את זה בדמשק, אנחנו רואים את זה עד היום, עשו את זה בירושלים על פי ההשערה, והנה כאן אותו דבר, ולכן המסגד הזה הוא מסגד אומאי. וכאן אנחנו מגיעים לנקודת המחלוקת, למה? מכיוון שהמסגד הזה, אנחנו חפרנו מתחת לרצפה שלו, ריבוע אחד כאן, נמצא שם, יש ריבוע אחד שאנחנו חפרנו מתחת לרצפה. אנחנו מתחת לרצפה הזאת מצאנו מטבע מ-762 לספירה. אז לא יכול להיות שהדבר הזה נבנה בתקופה האומית שזה 650 או 700. לא יכול להיות שהגיע מטבע עמוק למתחת לרצפה, ויותר מזה. כי כשאנחנו מסתכלים על כל המרכז העירוני של טבריה, לא רק על המסגד, אני צריך איזשהו סיפור, אני צריך אליבי לכל העניין הזה, והאליבי בעיניי זה אותו הרס של 749, ועושים שינוי ובונים את המסגד החדש. יכול להיות שהיה פה איזה משהו קטן קודם, הנה, אתם רואים, הצעה של אהרון היא לראות שם איזשהו מין מבנה קדום כזה, ואז בונים את כל הדבר הזה. ועל הסיפור הזה יש לנו מחלוקת חריפה, קטיה לא מוכנה לקבל את זה, היא טוענת שהמטבעות שהיא מוצאת הן מטבעות... מטבעות קדומים יותר, זה עוד לא פורסם, אז קשה להתווכח על מה שלא ראינו, לפחות ממה שאנחנו מכירים והדרך שבה אנחנו מפרשים את הדברים, אנחנו מסכימים שמדובר פה על מסגד, אבל המסגד הזה הוא מסגד אבאסי, מסגד של אחרי 749. אנקדוטה מעניינת על המסגד הזה, זה לוחות האבן. וכדי להבין את זה, אז אני אבקש מכולכם להגיע לשם איך שאת עומדת, נגיע אלייך, כי אני רוצה להראות לכם מה זה בעצם הלוחות האלה. יפה. מצליחים לראות?
נעשה רגע אולי מעגל גדול, אז נסדר מעגל גדול. בואו, אתה יכול להתקרב. ככה. אנחנו רואים פה לוח אבן. אם תשימו לב, אתם תראו שהחלק הזה טיפה יותר בולט. רואים את זה גם בלוחות האחרים. למשל בלוח, רואים שבצד אחד יש קצוות כאלה בולטים. הדבר הזה זו דלת מאבן, דלת של מערת קבורה. מכירים דברים כאלה? בבית שערים ובגוש חלב יש דלתות כאלה שעוד זזות. זה לא ציר מברזל, הוא לא מחליד. יש דלתות כאלה שזזות כבר 1,500-1,600 שנה, הן עדיין זזות, נפתחות ונסגרות, בלי חריקה אפילו. הדבר הזה זו דלת. הדלת הזאת מחכה גילוף עץ. אנחנו נראה היום שתי דלתות כאלה אפילו יותר גדולות. בעצם, זה החלק התחתון, זה החלק העליון. אתם רואים פה ידית. אפשר לפתוח ולסגור. השקעים האלה נקראים ארובות. ארובות זה לא מלשון ארובה שזה חור, אלא מלשון ארבע בארמית, שזה כמו מעבורת. זה מין משהו שטוח שמשיטים עליו. זה הרובות של, הרובות של, כמו רב סודה, כן, תודה. זה הרובות של הדלת, והדלתות האלה הן דלתות של מערות קבורה. איך הם הגיעו הנה? איך הם הגיעו הנה? שתי אפשרויות. אפשרות אחת, אתם רואים שהדלת שבורה. אפשרות אחת, שהדלת הזאת הכינו אותה, ואז נשברה, אז לא השתמשו בה, וכשהם בנו את המסגד, הם רצו להבנות פה אומנות, לא עמודים. אומנה, משהו בנוי, וכדי לבסס אותה שהיא לא תשקע, הניחו לוח אבן גדול, ועליו בנו את האומנה. אז יש פה שורה של אומנות כאן, שורה אחת, שורה שנייה, שלישית ורביעית, בסדר? שורות של אומנות. אז אפשרות אחת שהם פשוט לקחו כאלה שהיו זרוקות. אפשרות שנייה, שהם לקחו, הלכו למערות קבורה, ולקחו את זה ממערות הקבורה. שימוש משנה, כן. משום מה, בוא נגיד אחרת, את כל הדלתות האלה הם הניחו הפוך, עם הפנים למטה. למה? אני לא יודע. זאת הדלת היחידה שנמצאת עם הפנים למעלה. אולי בגלל שקעים. גם באחרות אמור להיות שקעים. זו טעות. לא רוצים שידעו שזה מעט. אני תיארתי את העובדות. עכשיו אפשר לדבר על פרשנות. אולי רצו לטשטש את זה שלא ידעו. אולי זה לא נוח שיש פה שקעים כאלה, אתה צריך למלא אותם ואז זה לא יציב, אז אתה רוצה את הגב שהוא חלק, אני לא יודע למה. אבל אם לא... היה לי קשה להסביר לכם את כל זה לולא הדלת הזו. כי פה רואים את זה במפורש. אין מושג. נגיע בסוף לדבר על בית הקברות של טבריה. לא, זה בזלת. זה בזלת. הכל פה בזלת. לא, הכל בזלת. לא, הם מוצאים המון כאלה. נכון, אתה תראה היום עוד אחת כזאת. מאוד דומה. אין פה שום... הדלת מצד עצמה אין פה שום דבר ייחודי. אתם רואים גם שזה כאילו מעוצב כמו... דלת דו-קנפית, כמו שתי דלתות, אבל בעצם זה גוש אחד. אני לא יודע למה הם הניחו את זה עם פנים כלפי מעלה. מה שכן, יש לי איזשהו רעיון שאולי מסביר מסורת. אחד מהגיאוגרפים המוסלמים כותב על המסגד הגדול בטבריה, והוא כותב מסגד שמתחתיו קבורים 70 הנביאים. עכשיו אני חושב, מציע שאפשר אולי להבין את זה כך. כאשר באו לבנות את המסגד הגדול של טבריה, לקחו דלתות של מערות קבורה ושמו אותם כדי לבנות מעליהם אומנות. אנשים שלא ראו את זה או לא ידעו או כן ידעו, סיפרו אחר כך שהמסגד בנוי על מערות קבורה. ומכיוון שיש פה כמה עשרות כאלה, אז זה איכשהו התחבר לקבוצה 70 הנביאים, שזה סוג של מותג, ו... מזה נוצרה אגדה שהמסגד בנוי על קבריהם של 70 הנביאים שבני ישראל הרגו. אז יש דלת, אפילו הדלת הזאת שימשה פעם לסמל של החפירה, ציור שלה, וכתוב דלת אל העבר, door to the past, שזה בעיניי הסיסמת חפירה הכי יפה שיש, לא המצאה שלי. ואולי זה גם מסביר לנו עוד כמה דברים נוספים. עד מתי המסגד הזה עמד? שאלה טובה. תראו, בשנת 1100 הצלבנים כובשים את טבריה, ואז בוודאי שזה כבר לא היה בשימוש, אבל כנראה שהמסגד כבר לא עמד באותה תקופה. שתי רעידות אדמה גדולות פוקדות את טבריה במאה ה-11 לספירה, 1033 ו-1068. מאינדיקציות ארכיאולוגיות אחרות אנחנו לומדים ש...
טבריה הלכה והידלדלה, היא נחלשה והידלדלה והצטמקה במאה ה-11 לספירה, וסביר להניח שכאשר הצלבנים מגיעים לכאן בשנת 1100, הם מוצאים מסגד הרוס. מסגד הרוס. הם לוקחים את קורות העץ, שאולי עוד מצאו בין ההריסות. הם לוקחים את האבנים, כי תשימו לב, שוב, אנחנו רואים את היסודות. אין לנו את המבנה העילי. הם מפרקים את כל מה שיש פה, והם לוקחים הכל לבנייה של טבריה החדשה, שם. פה ושם הם פספסו, הם למשל פספסו שרשרת ברונזה באורך של 5 מטר, שהייתה מוטלת על הרצפה. כי הדבר הזה, המבנה הזה הוא מאוד גבוה, וקשה להעיר אותו. איך מעירים אותו? יש שרשראות ברונזה שמשתלשלות מלמעלה, בתחתית שלהם יש קערת זכוכית מלאה בשמן, שבתוכה יש פתילות, וזה עושה את התאורה. עכשיו, מכיוון שהגג הוא מאוד גבוה, קשה להגיע אליו, אז לכן השרשראות הארוכות בעצם מורידות את זה לגובה, שאתה עומד על סולם קטן ואתה יכול להגיע. זאת אומרת, התאורה קרובה אליך, אבל היא מחוברת לגג שנמצא שם למעלה, וכשזה נפל, אז הזכוכית התנפצה והשרשרת נפרסה, זה נקבר תחת הסוד, ואחת וחצי כזאת עם פספסו, זה התגלה בחפירות, חצי שרשרת אצל רבני, ושרשרת אחת שלמה אצל איזר, בעונה הראשונה שלו פה, ואת השאר הם לקחו והשתמשו לאני לא יודע מה. אז זה הסיפור של המסגד הגדול בטבריה, באמת אחד המסגדים העתיקים הגדולים שיש לנו בארץ, ולא בכני, טבריה בירת הג'ונט. אני מצפה, כמו המסגד הלבן ברמלה, שאני מצפה שבבירה יהיה מסגד גדול, אותו דבר גם המסגד כאן. מה זה מתחת? אז אנחנו רואים פה כל מיני קירות קדומים יותר, יש איזושהי עדות על ניסיון בנייה של מקדש בתקופה של אדריאנוס, של ניסיון שלא הצליח או לא השלימו את העבודה, חלק מהקירות שייכים לזה, הקיר הזה הוא בעצם הקיר של אותו אדריאנאום. איפה מה? לפני כמה שנים בחפירה, כשהניחו צינור ניקוז בתוך תעלת הניקוז שדיברנו עליה בבוקר, זה גילו כנסייה מעבר לכל העצים האלה. גילו חלק מכנסייה, יש גם כנסייה גדולה למעלה על הר ברניקי, אנחנו לא נגיע אליה. את הכנסייה פה כבר אין מה לראות, זה מכוסה. אז דיברנו גם קצת על נצרות, אבל אין לי הרבה מה להראות בשטח, אז אני עוזב את זה. עוד סתם נקודה מעניינת, אתם רואים שם חתיכת ברזל שזרוקה למשטח, נראה כמו משטח בטון. המשטח הזה הוא משטח טיח, ובפינות שלו יש סירי בישול שתקועים בפנים, וזה בריכה לדגים. בריכה לדגים, והם יכולים, אם הם רוצים, לקנן בסירים שבפינות. אז באיזשהו שלב זה גם הופך להיות משהו מסחרי. זה מהשוק, מהתקופה של הרחוב היה שם, אבל אמרת שהרחוב עבר שם, נכון? נכון. לא, זה בגב של זה, ולכן, וגם הסירים מתוארכים לתקופה האומית, אז... והוא לתקופה... כן, אבל זה חפירה. שנות ה-50, הרבה מהפסיפס שהיה פה באולם לא נשאר, אבל אתם רואים את חלוקי הנחל, מעליהם אתם רואים קצת טיח, ופה ושם שרד גם קצת פסיפס. עבר שימור מחודש בשנים האחרונות, וגם צריך שוב טיפה טיפול. היה איזשהו קטע פסיפס שהיה בחוץ, ואותו אנחנו פירקנו ולקחנו ל...